שוב פוסט שנוי במחלוקת, אבל אתן כבר רגילות. ספורט יכול להזיק. רגע, שנייה. אל תקשיבי רק למשפט הראשון ותשתמשי בו כתירוץ. אני רוצה להסביר לך למה. פעילות גופנית היא חיונית לגוף שלנו. אורח חיים יושבני הוא אחד הגורמים למחלות. אבל פעילות גופנית אינטנסיבית מדי יכולה להכניס את הגוף לסטרס לא בריא. הנה כמה סימנים לשים לב אליהם. עייפות כרונית, שינויים במחזור החודשי, הפרעות שינה, מצב רוח ירוד ועוד. אז איך להימנע מסטרס שלילי בעקבות ספורט? תקשיבי לגוף שלך, סטרס שלילי ויוצא דופן יהיה ממש ברור לך, ואני לא מדברת על כאבים של התחלה. אל תשכחי לשלב ימי מנוחה כחלק משגרת האימונים שלך, תגווני את סוגי האימונים ושימי לב שיש סוגים מסוימים של אימונים שגורמים לסטרס שלילי, כמו למשל ריצה. ריצה מסמנת לגוף שלך שאת בורחת ממשהו. הגוף שלנו מבין שהוא נמצא בסכנה, אולי דוב או אריה רודפים אחריו ויש סכנה לחיים שלו, והוא מכניס את הגוף למגננה. וזהו, הוא לא מעכל כמו שצריך, אין לו חשק מיני, שלא לדבר על פוריות והיכולת לייצר חיים. מערכות גוף שלמות שעוברות למצב הישרדותי. תזכרי, כמו בכל דבר בחיים, הדבר הכי חשוב הוא לשמור על איזון גם בפעילות ספורטיבית. שתפי אותי בתגובות אם אי פעם הרגשת שאת מגזימה עם הפעילות הגופנית שלך ואיך זה בא לידי ביטוי.